שלום חברים, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו בסרטון הזה. אני נמצא בעוטף עזה באחד מהקיבוצים. אני ועוד כמה אנשים באנו להתנדב לעזור לחקלאים. יאללה, בואו נעשה את זה ביחד. אתם מול הטלוויזיה, אני כאן. תראו מה אנחנו עושים. הנה, זה החבר'ה שאיתנו. תכירו, ישראל. טל נסע עכשיו על הטרקטור, ועוד חבר'ה מתחילים לקטוף את התפוזים. יש פה לא מעט חבר'ה, עשרות מתנדבים. טוב חברים, התחלנו את המשימה שלנו. הסבירו לנו על גודל. הנה, אומרים שזה אמור להיות לא קטן, גודל קובע בקיצור, משהו כזה. זה היה בסדר, זה היה מתאים. הנה, יש פה כפפות בתוך התיק. יופי, קיבלתי מתנה. הנה, תכירו אמיר שמש, בבקשה. גם אמיר, אחד מהמתנדבים. אני בטלפון דואג כן, הוא... כן. לא, הוא גם עובד, פשוט מתקשרים אליו, לא נותנים לו לעבוד. כל המתנדבים רוצים לבוא, ואז הוא מדבר, מסביר להם איפה זה. אתה יכול להגיד לי באיזה שעה אתה מגיע לשם? קוצים, מתברר שיש גם קוצים. איפה אתם? אנחנו מהצפון, ממגדל העמק. וואה. כן. הרבצת נסיעה, אפילו אתה, אני מגבעת עדה. כמה זמן לקח לכם? מתי קמתם? תראה, יצאנו ב-5 בבוקר. 5 בבוקר? כן, 5 בבוקר, ב-7 היינו כבר איך קוראים לו? בנקודה של האחים לנשק שם? כן, כן. באנו ישירות, היה לנו את הטלפון שלו. מישהו שהיה פה אתמול. טוב. וזה הלך מהר שם, זה טיק טק? כאילו שם עד הכביש, עוד פעם. לא, אני אומר, הם פיזרו אתכם מהר שם? לא, אנחנו לא היינו קשורים לארגון, אנחנו התארגנו לבד, כאילו, מישהו משלנו כבר היה פה כמה פעמים. אז באתם אליו ישר? כן, באנו אליו ישר, כאילו, לא דרך ארגון. הבנתי. הוא כתב אצלו מנגו, עוד משהו, לא זוכר. חבר'ה, אתם לא תאמינו איזה ריח יש פה, חבל על הזמן. טוב, בוא נראה, יאללה. כמו שאתם רואים, יש לנו הבטחה עם נשק. כל הזמן אנחנו שומעים בומים מעזה, אבל עובדים, מה לעשות? צריך לעזור. זה לא קטיף הראשון שעושים פה, כלומר כל פעם עושים איזה סיבוב ומורידים מה שגדל. כי אנחנו עכשיו רואים כאילו הרבה תפוזים עדיין קטנים, ורוב הגדולים כבר קטפו אותם, אבל הנה עכשיו עוד שמענו בום. כל הזמן חברים שומעים בום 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 בום. תראו איזה תפוז, תראו איזה יופי, אבל זהו, מקולקל כבר. אבל איזה יפה כזה, איזה גדול, פשוט דוגמן בין התפוזים. טוב, גיליתי כבר את התיק, לא ממש מלא, אבל כבר מרגישים את המשקל, ואני הולך לרוקן אותו עכשיו לתוך הפיילה. ככה זה נראה. לוקחים את התיק עם תפוזים. חברים, ריח חבל על הזמן. ככה. זה לא הרבה, אבל אני מאמין שעד סוף היום זה יתמלא.
חכה רגע, חכה. טוב. הנה, תכירו את יבגני. Сколько я набрал. כן, Вот, смотрите. זה חבל על הזמן. Вот. טוב, מישהו צופה בסרטונים שלי ברוסית, רובם מכירים את יבגני, אנחנו יוצאים ביחד איתו לדייג, אבל היום אנחנו יצאנו גם ביחד לקטיף. פה איפשהו מסתובב גם הבן שלו וגם האח שלו. אז ככה, כל המשפחה כמעט הגיעו לדרום להתנדב. בדרך לכאן, חברים, ראינו את כל האכזריות שקרה פה לפני חודש, קצת פחות מחודש. ראינו רכבים שרופים, כמובן שלא ראינו את הכל כי ניקו כבר ורובם כבר פינו, אבל עדיין רואים את הסימנים על הכביש. ראינו כמה רכבים שרופים. כולם יודעים מה קרה לנו, אבל בסדר. אנחנו חזקים, ננצח ונחיה עם זה. זה כבר מקולקל, חבל על הזמן, נזרוק אותו פה. חברים, מי שרוצה להתנדב, יש מיליון אפשרויות. צריכים את הידיים שלכם פה בדרום. יש דרכים. אני אשתדל גם להשאיר פה מתחת לסרטון איזשהו משהו, איזה קישורים. אני לא בטוח, אבל אני אשתדל. אם תראו אותם, אז יכולים לפנות ולעזור. נראה לי שזה בסדר. כן, מישהו לא ידע, התפוזים כותבים אותם שהם ירוקים. הנה, עכשיו מפה אני שומע יריות. מנשק כנראה לא ממש קל, אבל לא תותחים, אולי מגים, לא יודע. הנה, שומעים. אני לא יודע אם אתם שומעים, אני כן שומע. מאוד חשוב שלא יהיה פה נחשים גם. לא, נחשים בטח שיש, אבל חשוב לא לדרוך על הנחש פה. מעבר לגדר אנחנו נדרוך על הנחש. אבל פה לא כדאי. טוב, התיק שלי כבר נהיה כבד. צריך ללכת להתפנות. כן חברים, שם יורים ופה קוטפים. זה החיים, החיים שלנו של היום. כן, מקדימה ירי, מאחורה בומים. הנה אתם רואים עוד אחד, יפה, חתיך, אבל כבר מקולקל. נעלם בשניות. כן, כן, אני לא מבין. טוב, בסוף אני הולך להביא מנגל. אחי אמר לי היום, אמרת לו תקשיב, יש מלא חבר'ה שבאים להתנדב וזה. אמרו לי אוהד, אם אחד מ-1000 יבוא להיות חקלאי, אז עשינו את שלנו. אוכתי. תראו איזה גודל, ראיתם? איזה גודל, חשבתי שזה הציפור. וואלה, איזה בומים חזקים, אני לא יודע, אתם לא שומעים כנראה דרך מיקרופון של המצלמה, אבל לא מפסיקים לרגע. אבל זה אנחנו מפוצצים אותם, אנחנו, לא הם אותנו, אנחנו. עזוב, לאט לאט. אין בעיה,
הטרקטור יכול לקדם אותו. כן, אני יודע. לקדם אותו? כן, אפשר, עברנו כאן. נראה לי שרוב הגדולים הם כבר בסוף. אז נקדם אותו לכאן? כן. מה? נו, אני מרגיש לי לא נפודים. כלומר, את זה בסדר או שזה קטן עדיין? איפה הוא? איך? אני אומר, כלומר, זה בסדר או שזה קטן? זה קטן, כן? אז הנה, עוד פעם חבר'ה, הסבירו על הגודל, כי גודל קובע פה. צריך להוריד רק את אלה שהם בגודל של כף יד, לא קטנים. את מה שקטן מהכף יד לא כדאי לגעת בו, להשאיר אותו על העץ שיגדל. זה בסדר, זה הגודל המתאים. גם זה נראה לי. גם זה, הנה יש פה כמה גדולים. מישהו שאל אותי פה מהחברים שלי, למה? בואו נוריד את כולם. כל החוכמה לא להוריד את כולם ולתת לקטנים, לתת להם לגדול. כדי שכל התפוזים יהיו לנו גדולים, לא איזה סתם משהו קטן שאין לו טעם, אין לו ריח, אין לו כלום. הנה, זה בסדר, זה מתאים. גם זה נראה לי בסדר. הנה, יש פה גדולים. כי כנראה שכל הקטיף הוא היה בתחילת הפרדס. אף אחד לא הצליח להגיע עד הסוף. וואי, איזה בום היה. הנה, מצאתי מנהרה של חמאס, תראו. עכשיו איזה חמאסניק יצא משם. וזה הפרדס חברים, תראו, משם עד לשם, זה הפרדס. ופה אנחנו קוטפים את התפוזים. וגם רואים את הירח עדיין, וואלה. לא יודע אם אתם רואים אותו, אבל יש את הירח. ירח בשמיים. ותמיד באוויר שומעים את המטוסי קרב שלנו. שומעים בומים, שומעים יריות. בומים שומעים משם, יריות משם. קרבות ממשיכים. תראו חברים, פיילוט מתמלות, הנה. אז אנחנו עושים משהו, לא סתם. אבל פרדס הוא גדול, באמת הוא גדול. תראו עד כמה הוא גדול. עד כמה הוא גדול, עד כמה זה... וואה. עכשיו נלך נשתה קצת מים. הנה חבר'ה, תראו כמה עשינו היום. וזה, אם אני לא טועה, כבר שתי עגלות יצאו מפה. או אחת, יכול להיות שאני טועה. אבל הנה, בבקשה, אנחנו סך הכל עובדים איזה 3 שעות, משהו כזה. ותראו איזה כמות של תפוזים. וואלה, מחלקים פה גם צהריים, וואלה. מה היית עושה בלגן? מחלקים פה גם צהריים? כן. עשיתי סנדוויצ'ים טובים. אני לא... וואו. ככה זה עובד חברים, אם מישהו לא ראה אף פעם איך מבצעים את הקטיף תפוזים, ככה זה עובד. נראה לי נכון או קודם? כן, אתה מנפנף.
הנה, בבקשה חברים, עוד 10 דקות, הוא כמעט מלא. אתם רואים חברים? הוא נראה ירוק לגמרי, ירוק. אבל הגודל קובע, ברגע שהוא גדול, מותר לקחת אותו. הנה, כמו זה. אתם רואים? ירוק ירוק, אבל הנה, גדול. גם פה, בבקשה. ירוק ירוק. אבל אם נשאיר אותו פה עוד יום יומיים הוא יתקלקל. אוקיי, התיק מלא. מתחיל להיות כבד. בואו נלך נרוקן אותו. הנה בבקשה, חזרנו בעוד כמה, רבע שעה לא הייתי פה. פעלה מליאה כמעט. כמעט אבל. מליאה. גם אני אוסיף עכשיו לפה. טוב, עכשיו אני אלך שתי מים. עוד פעם חבר'ה, תראו, ככה זה עובד. ככה עובד החקלאות של היום. חקלאים עם נשק, אבל עובדים. זה המציאות שלנו של היום. כל טוב. אתם רואים איך זה מתמלא? הייתי פה לפני איזה 10 דקות. Более никто не поймет. ככה חברים. ככה עובדים. כן, ככה. ככה מתנדבים ועוזרים למשק, לחקלאות בדרום, בעוטף עזה. טוב חברים, סיימנו את המשימה להיום. אנחנו יוצאים, אבל יש חבר'ה שהגיעו כאילו כמשמרת שנייה. אנחנו עשינו לא הרבה, סך הכל כמה קוביות כאלה, כמה פיילוט. כאילו זה טיפה, אבל כל טיפה בנפרד זו טיפה, אבל כל טיפה וטיפה וטיפה וכמה טיפות ביחד, בסופו של דבר זה ים. אז מישהו ירצה, תצטרפו. צריכים את הידיים שלכם פה. יאללה, תודה רבה על הצפייה. שבת שלום לכולם, ואנחנו ננצח. רק בשורות טובות חבר'ה. ביי.